הצדעים של קודמיי. אני רוצה, בעזרת השם, קצת לערער על המוסכמות של חלק ממה שנאמר בנושא השמחה, ולו כדי להעמיק כמה היבטים בשמחה עצמה ובדברים שאמורים להילוות אליה. נעשה את זה דרך איזשהו מבט על השמחה לאור תנועת החסידות. אז אנחנו יודעים שבאמת החסידות, הבעל שם טוב, בפרט חלק הרי מהחידוש של הבעל שם טוב היה השמחה. הוא חידש את הצורך להתבונן על הגאולה הפרטית, העכשווית, היומיומית, השגרתית של היהודי הפשוט, ולא תמיד להסתכל על הגאולה האוטופית העתידית שקצת רחוקה מן האדם. בתוך זה מאוד חששו שם ממצב של עצבות, ממצבים של יראה, ממצבים של דיכוי הנפש, או מרה שחורה, מה שהם קוראים. ולכן החסידות פיתחה מאוד את המושגים של הריקוד והשמחה והניגון והטיול והסיפור, כדי לעורר את הצדדים האלה בנפש של האדם. עד כאן זה נשמע מאוד מתאים לנו, רק הבעיה היא שמי שהפך את תנועת החסידות אחרי הולדתה בימי הבעל שם טוב לתנועה חיה וממשית, ויצר בעצם את החוליה השנייה, שזה לא פחות קשה מלהאיר את ההערה הראשונית הגדולה, זה המגיד מזריץ', רבי דוב בר, והוא לא כל כך היה דומה לבעל שם טוב באופי שלו ובהתנהלות שלו. הרבי ממזריץ' עבד עם המרה השחורה. ובעוד שהבעל שם טוב עצמו היה ידוע כדמות מאוד מאוד סוערת, שעולה לשמיים ויורדת, נוגעת בהמון, מצליחה לעורר את השמחה בכל יהודי, שמחה, מרוממת, המגיד ממזריץ' לא כל כך היה כזה. הוא היה דמות שדרשה מעצמה עבודה בדייקנות מאוד מאוד גדולה, הוא דקדק עם עצמו בכל דבר, הוא היה מאוד מאוד זהיר מלהתרפק יותר מדי על מה שיש, הוא כל הזמן דרש מעצמו קומות חדשות, ואף פעם לא הסתפק במה שנוצר. הוא עבד, כך קוראים, עבודת השם שלו הייתה יותר עם המרה השחורה. מושג. וכמובן שיש מקום להעמיק חקר בדבר הזה, בפער הזה, שמתקיים בין הבעל שם טוב לבין המגיד ממזריץ', ולהבין מה בעצם שם קרה, ומה המבט הנכון, לכאורה זה סותר את כל מה שפשוט לנו. אז באמת פעם אחת, החוזה מלובלין התוודה בפני תלמידיו, אחד מתלמידיו, ואמר לו, תשמע, אני לא מבין. באים אליי אנשים עם מרה שחורה, עצובים, מדוכדכים, ואני מצליח תמיד להעיר שם איזשהו אור, והם חוזרים שמחים ומאושרים לבתיהם, ורק אני כל הזמן נשאר עם המרה השחורה שלי. זה לא פועל עליי. אמר התלמידה, אני אגיד לך למה. בגלל שהם אנשים פשוטים, עיקרים, מה שמעציב אותם זה דברים מאוד פשוטים ובנאליים של החיים. דברים יומיומיים, צרות נפשיות, צרות משפחתיות, לפעמים צרות רוחניות קטנות. אבל אתה, ענק שבענקים, יש בך תביעה לאין סוף. והאין סוף שאתה רוצה שיהיה, זה כל כך גדול שזה אף פעם לא מתממש כמו שאתה רוצה. אז אתה כל הזמן דורש יותר. אתה לא מסתפק באף השגה, באף תובנה. אתה כל הזמן רוצה עוד, גודל, עוד משמעותיות, עוד אלוקות, עוד גדילה רוחנית. אז אתה תמיד נשאר עם המראה השחורה שלך. אבל המראה השחורה שלך היא כולה קדושה. זה לא דבר שלילי. זה מתחבר עם משפט ידוע של הרבי מקוצק. הרבי מקוצק היה אוהב להגיד, אין יותר שלם מלב שבור. שזה הדבר הכי שלם שיכול להיות. אדם אף פעם לא מסתפק, עוד מעט רוצה יותר, רוצה להתקדם. הוא כבר כילד היה כזה, בשונה אולי מאחרים. מספרים שהוא היה בונה מגדלים בחול ומפרק בצורה מאוד ברוטלית. ובונה ומיד מפרק שוב, חשוב בכלל שלא זו בעיה. אחר כך הבינו שיש כאן איזו אישיות שלעולם לא תסתפק במה שהושג, תמיד רוצה משהו שהוא מעבר להשגה, מעבר למה שנוצר. אז באמת יש כאן איזה שני כתבים, אולי בין הבעל שם טוב לבין המגיד,
שיש מקום לעיין בפער הזה ביחס לעניין השמחה. אגב, מעניין הוא שמסתכלים אצל התלמיד של המגיד מעזריץ', אחד מגדולי תלמידיו, שזה בעל התניא, מייסד חסידות חב"ד, האדמו"ר הזקן, רב שניאור זלמן מלאדי, אז הוא חזר לדרך של הבעל שם טוב, והפסיק לעבוד עם המרש רואה, וחזר לדרך השמחה והמלאות, ממש כמו הבעל שם טוב. אבל התלמיד שלו, שזה רבי דובר השני, שוב חזר לדרכו של המגיד, ושוב פיתח וסייף ומצא פירוט יתר בנושא של העבודה, באמת עם הזהירות, עם העירה, עם כובד הראש, ולא לא על פי מידתה של השמחה. אז יש כאן איזשהו בלבול, אני חושב שחשוב מאוד לעמוד עליו ולא להתעלם ממנו. למה? כי אנחנו כל הזמן קוראים סיפורים. סיפורים לסבר חסידים, סיפורים גם בגמרא, סיפורים פה, סיפורים שם. פעם אתה קורא על כאלה שכולם שמחה בלי סוף, פעם אתה קורא על כאלה שדווקא לא ככה. ולא בטוח שהמסלול מבורר בפן הדי עקרוני שלו לנו כעובדי השם. אז באמת, מעניין לראות, אם ניקח למשל, את שלושת המורים הגדולים. בהקשר של מאות השנים האחרונות. ניקח למשל את הבעל שם טוב, אם הזכרנו אותו, את בעל התניא, שחידש חידוש שלם, חסידות שלמה, ואת הרב קוק. אז נראה שאפיין את שלושתם דרך חיים, דרך חיים בכלל, ודרך של עבודת השם בפרט, באמת בצורה מאוד מלאה, שמחה, זורמת, רואה את הטוב, מדביקה את הטוב, את השמחה באחרים, משהו מאוד מאוד מרומן כזה. בעוד שהתלמידים של שלושת אלה, כולם הלכו בדרך הפוכה מרבותיהם, באיזו מידה? אם זה המגיד ממזריץ' שציינו, ביחס לבעל שם טוב, אם זה רבי דובר השני ביחס לבעל התניא, ואם זה הרב הנזיר, שכידוע מאוד מאוד העריץ את אדמו"ר האמצעי, תלמידו של בעל התניא, רבי דובר השני, ומאוד לקח ממנו דרכים והנהגות, ולא בכדי הוא הלך בדרך הנזירות, והרב ציודה גם בעצמו, ידוע שהיה קצת שונה מאביו בהקשר הזה שהיה הרבה יותר תקיף, יותר ככה מקפיד על דברים מסוימים. ויש איזשהו פער בהלכי הנפש וההתנהלות מול המרחב האינסופי של האהבה והקרנה, מול תביעת הדקדוק והדיוק של רב צבי יהודה מעצמו ומתלמידיו. מה פשר הפער שבין המורים הגדולים לבין התלמידים הגדולים? אז נראה שצריך לומר באופן פשוט שהמורים הגדולים, גם הבעל שם טוב, גם בעל התניא, גם הרב קוק, אפשר ללמוד גם אחרים, כשהם הופיעו בעולם, הם הופיעו חידוש שלם בבניינה של התורה, בבניין החיים בעבודת השם, והאור הזה היה כל כך אור גדול שהוא הדביק את כולם, והייתה שמחה גדולה בעולם על האור הגדול שהופיע, והם באמת גם היו דמויות כאלה. האידאה הזאת שהם חידשו כל אחד לפי עניינו, היא הוסיפה המון שמחה, המון טוב באנושות, גם אצלם ומי שהודבק מזה. אבל התלמידים כבר עמדו בפני המשימה המורכבת, איך לוקחים את כל הגודל של ההופעה הזו, של אותם מורים גדולים, ומורידים את זה לחיים. הם היו צריכים ליצור את החוליה השנייה. הם היו צריכים לקחת את האידאל הגדול, את האור הגדול של הרב קוק, של הבעל שם טוב, של בעל התניא, ולמצוא דרכים ליישם את זה בתוך המציאות. הם נדרשו, הם חשו, שהם נכנסים לנעליים מאוד מאוד גדולות, ומשקל גדול מאוד של דרך חדשה מונחת על כתפיהם. ולכן הם דרשו מעצמם דיוק מאוד גדול. ואדרבה, הם לא הסתפקו במה שהם השיגו אף פעם, כי הם תמיד הרגישו שהמציאות עוד עדיין חסרה, ביחס לחידוש הגדול שהם חשו שיש ברבותיהם. ולכן באמת, מה שהדריך אותם, ובאופן טבעי, הלכי הנפש שלהם היו כאלה של אחריות, של זהירות, של דייקנות, וכביכול, לא אומר השחורה, אבל צורה אחרת של עבודה, של פעולה. וזה מסביר הרבה סיפורים, הדבר הזה, לעניות דעתי.
אגב, רואים את זה, מעשה אבות סימן לבנים, כבר אצל האבות הקדושים. אותו דבר, אברהם אבינו מניח בעולם אידאה אינסופית של חסד, של אהבה, בחינת הר, בא יצחק, נכנס לנעליו האינסופיות של אברהם אבינו, ועכשיו מתכנס עד שמידתו, מידת הגבורה, פחד יצחק, קשור יותר אל הדין, ממילא קשור יותר אל השדה, אל עבודת האדמה, ממילא מייסד את תפילת המנחה, החיבור של כל הגודל האברהמי אל החיים המעשיים, הוא דורש דייקנות מאוד גדולה וזהירות מאוד גדולה. אצל יעקב אולי מתחיל להיווצר איזשהו שילוב. וכאן, אחרי כל הדברים האלה, אני שואל את עצמי, מה דרכנו שלנו בעבודת השם באופן אמיתי? אם אני מנסה להתמזג לציר ההנהגה האלוקית בבניין התורה בגאולתנו האחרונה, אני מנסה לשאול את עצמי, מי אנחנו? האם אנחנו תלמידים של הדור הקודם, או שמא אנחנו מורים לדור הבא? ופה נראה לעניות דעתי שאנחנו נמצאים כבר באיזושהי נקודה על ציר הזמן, שאנחנו מתלמידי תלמידיו, או תלמידי תלמידי תלמידיו של מרן הרב קוק ושל גדולים נוספים במערב ובכל מיני מקומות, ודאי כולם חשובים. הרב צבי יהודה ותלמידיו סללו דרך מאוד מאוד משמעותית בהנחת עקרונות מעשיים, רוחניים, אמוניים, ביכולת שלנו לקחת את תורת הרב קוק ותורות גדולות נוספות ולהכיל אותן וליישם אותן בתוך החיים. ולכן אני חושב שמבחינה הזו אנחנו תלמידים. במובן הזה שיש לנו כבר את היכולת לא לראות את הדברים כסתירה, אלא יכולת להכיל את הדברים כאחד. ובכלל ההרגשה היא שככל שהדורות מתקדמים, מתעוררים בנו יותר ויותר כוחות מזרעו של רב יוסף, שיודע לשמוח ולפעול עמם בצורה מאוד אקטיבית ואופטימית, גם בתוך מהלכי גאולה מורכבים. לכן אנחנו כבר בנויים אל השילוב שבין שני הדברים שציינתי. אל עבודת השמחה, אבל לא סתם שמחה. עבודת השמחה שמכילה את שתי הרבדים שדיברנו עליהם. מצד אחד, תביעה מאוד מאוד גדולה להתקדמות. לא מסתפק במה שנוצר, אני רוצה יותר. במידות, בתפילה, בתורה, בעומק, באהבת ישראל, בעין טובה. בהכל אני רוצה להתקדם בלי סוף, לא רוצה לעצור אף פעם. מצד שני, יש לנו את היכולת לקחת את כל הדבר הזה ולשמוח במה שנוצר, לשמוח במה שישנו, לשמוח במה שמתהווה אצלנו, במה שאנחנו מתקדמים מיום ליום, משבוע לשבוע, לצד השמחה הכללית על הזכות להיוולד בדור הזה, על כל המורכבויות שבו, וחשוב לפתח את השמחה גם מהכיוון הזה, כי זו זכות עצומה שלא זכו לה כל הדורות, להיוולד בדור הזה. עין טובה על הדור, על התקופה, על המהלך האלוקי. ופה, אני חושב שנדגיש שתיים או שלוש מילות קצרות, ובזה אני אסכם גם יותר ברובד יותר מעשי. קודם כל, נקודה ראשונה, צריך לעשות הבחנה בין שתי מידות דומות. הלא הן הצער והעצבות. הצער היא מידה חיובית נפלאה, שדוחפת את האדם להתקדם כל הזמן קדימה בעבודת השם. הוא נפל, הוא חטא, הוא לא קם בבוקר לתפילה, הוא לא השקיע בסדר כפי שראוי שישקיע, הוא לא כיבד את הוריו כפי שראוי שיקבד את זה, הוא צריך שיהיה לו צער על הדבר הזה. הוא מתחרט, יש לו הרהורי תשובה, וזה מעולה שיש לך הרהורי תשובה. אתה מצטער על דברים הטובים שאתה עושה, זה מעולה. זה דוחף אותך להתקדם, לא לחזור לטעות הקודמת. זה דבר מעולה, צער. אולי זה מה שיותר היה שייך אל המגיד מזריץ' וכל העניינים שם, ולא באמת חליל העצבות, שהוא דבר שהוא משתק, שהוא מבט רע על עצמך, אני שלילי, אין בי יכולות, אני רק חסר. זה דבר חמור מאוד, זה עצבות. אבל צער זה טוב, לפעמים.
כך שאדם בריא, אני חושב, נע כל הזמן בין הצער לבין השמחה, והוא מתקדם, ואז שמח במה שהוא מתקדם, ואז נופל, ואז הוא מצטער באמת, ואז הוא מתקדם, ואז הוא שמח שוב. איזשהו תהליך בריא כזה וטבעי. לא שמחה מתמדת, היפית כזאת, חיצונית, בלתי משמעותית, אלא צער ושמחה, צער ושמחה, וכל הזמן האדם מתקדם. נקודה שנייה, עצה מאוד כללית, שאני רוצה לתת לכם, אולי אתם יודעים אותה, אף פעם לא להשוות את עצמך למישהו אחר. זה נכון בהכל, וזה עוד יותר נכון בעניין שלנו. לא להשוות את עצמך למישהו אחר, ולא לרצות להיות כמו מישהו אחר. בעניין שלנו, השמחה, יש אנשים שהם לפי הטבע המולד שלהם, הם אנשים שמחים. השמחה שלהם מוחצנת, מופגנת, כל הזמן הם מחייכים, צוחקים, לא קשה להוציא מהם חיוך וצחוק, זורמים, מתמזגים, תמיד יביעו את עצמם, תמיד בפרונט. בתוכנו יש אנשים כאלה, בכל חברה יש אנשים כאלה. לעומתם יש אנשים מופנמים. כשאתה לא רואה לפרטוף שלו את השמחה כל הזמן, הוא מופנם, הוא יותר שקט, הוא יותר עם עצמו, מין אופי שכזה. הוא שמח, הוא לא עצוב חלילה, הוא שמח, טוב לו, הוא טוב לבב, טוב לו, עם עצמו, הוא שמח, אבל הוא לא מראה את זה. הוא לא יצחק, הוא לא תמיד זה שיספר את ה... יוליד שמחה מאחרים, אופי שונה. וצריך להיזהר מאוד מהמבט השטחי שאומר למה אני לא כזה, ואולי להיות שמח זה להיות כזה. לא, כל אחד שמח בדרך שלו. נקודה אחרונה, תמיד שואלים על דברים שקשורים לרגש, איך אפשר לעבוד על זה, איך אפשר לעשות את זה. תמיד שואלים על מצוות אהבת השם למשל, איך אפשר להגיע לאהבת השם? אם אני לא באהבה, אז מה? מה, אני אחריח את מה? זריקה? מה זה? בכפייה? אפשר לילד רגש בצורה חיצונית. הייתי מאמץ מה שהרמב״ם אומר באמת על אהבת השם בשמחה. הרמב״ם על אהבת השם אומר, איך המצווה מתקיימת על ידי התבוננות בבריאה ולימוד ענייני השגחתו וטובו. זה הקיום של המצווה. אתה קיימת מצוות אהבת השם בבוקר? כן? איך? אתה אוהב את השם? לא יודע, זה קצת מורפל אצלי. אבל למדתי אמונה היום והתבוננתי בבריאה ואני רואה טוב השם. אומר הרמב״ם אשריך, קיימת מצוות אהבה הבוקר, היום, וכפי הדעה אומר הרמב״ם, קח תהיה אהבה, עם מעט מעט ועם הרבה הרבה. אני אומר אותו דבר בדיוק בשמחה. אי אפשר להכריח אותנו להיות שמחים. ועכשיו היה אנשים שלא שמחים בטבע, ולא תמיד ככה, והם גם קצת עצובים, אז איך אני פתאום אהיה שמח? מצוות השמחה מתקיימת לפי המעמד שלך לראות את הדברים הטובים שיש בך, שיש בסביבה, שיש בזולת, לראות את ההתקדמות שלך בעין טובה, ולשאוף מעצמך להתקדם. אני אומר שאם אתה דורש מעצמך להתקדם, ואתה מתקדם בלימוד, בעבודה רוחנית, בעבודה מידותית, משבוע לשבוע, ואתה מאמץ את עצמך להתבונן בטוב הזה, זה מצוות השמחה. ובעזרת השם, זה גם מה שיפעיל אותה וירומם אותה אצלך. בלי קשר לגילויים של זה, אלא בהרגשה הנפשית של שמח בחלקו, של טוב לבב. וזה לא מקרה אולי שבפרק עניין תורה, בפרקי אבות, אז פעמיים מוזכרת השמחה בדרך לקניין אמיתי של תורה. כתוב שם גם שמחה וגם השמח בחלקו. ויש לה עוד אולי על הדקויות שבדברים, אבל בסוף אני חושב שאם האדם מתאמץ להתבונן על הטוב שיש בו, ועמל להתקדם מבחינה רוחנית, אז יש לו מה להתבונן, אז הוא שמח בחלקו, ואז גם מגיעה שמחה. אז בעזרת השם, שנזכה להיות אנשים שמחים מהמקור הזה, גם בחודש אדר וגם כל השנה כולה.
אמן.